חשיפת חדשות 14, ציוד בשווי מיליוני שקלים פונה מהמעון בבלפור לקראת השיפוצים שהיו אמורים להיערך במקום. אך כתבנו מוטי קסטל, אתה מדווח הערב על הפקרות ורשלנות בכל הנוגע לשמירה על הציוד. נכון מגיע, אנחנו מדברים על ציוד רב, דברי ערך עתיקים, שולחנות, כיסאות, שטיחים, ארונות, מקררים, רהיטים, תמונות נדירות ויקרות ועוד ועוד. באמת ציוד רב שהוצא ממעון ראש הממשלה הרשמי בבלפור, בתקופת ממשלת בנט-לפיד, כמו שאמרת, מה שאמור היה להיות שיפוצים במקום, כרגע האתר הזה יותר דומה לאתר בנייה, אבל הציוד הזה שאמור להיות מוכסן כראוי נזרק תחת, לא פחות ולא יותר, סככת שטיפת הרכבים במשרד ראש הממשלה. חלקו נוילן בצורה רשלנית, כמו שאנחנו יכולים לראות ממש כרגע על המסך. מתאר לנו גורם במשרד ראש הממשלה, היום חיפשו כיסא, חלק מסט, והכיסא שנמצא דהה לחלוטין, יש שם ארונות וציוד שנרטבו בגשם, נהרסו ויצאו לחלוטין מכלל שימוש. חלק מהציוד אגב מגיע מעולם לא הגיע למשרד ראש הממשלה. לא ברור לאן הלך, ייתכן שנגנב, ייתכן שעבד, אבל בשורה התחתונה פשוט נעלם. בימים האלו נערכת בדיקה במשרד ראש הממשלה, ומבקר המשרד נדרש לבדוק מדוע ולאן נעלם הציוד הזה, ולמה גם הוא הוזנח בצורה פושעת שכזו. בדיקה מעמיקה, כולל כמובן בקרת נזקים. פנינו למשרד ראש הממשלה מגי, בדקות האחרונות ממש נשלחה אליי התגובה הבאה. במסגרת בחינת עלויות של שיפוץ בלפור ובזורו מחדש, נעשתה בחינה של מנכ״ל משרד ראש הממשלה, הכוללת שימוש באמצעים שהיו קיימים במעון במטרה לחסוך בעלויות. במסגרת זו נמצאו ליקויים בהליך פינוי הציוד מהמעון ובאופן נחסונו. מנכ״ל המשרד הורה לבדיקת הנושא. צריך לומר, אחת התגובות שמאשרות לשם שינוי את הפרסום שלנו. בתקופה האחרונה במשרד ראש הממשלה סרבו להגיב לחלק מהפרסומים, לפחות בתקופת ממשלת בנט-לפיד. מה שעוד אני יכול לומר, מגי, מחר, בעזרת השם, כאן במהדורה המרכזית, אנחנו נרחיב בעניין המעון הרשמי בבלפור. נתת לנו ספוילר קטן. מוטי, תודה.